הייתה טיסה. ישב בחור ועוד בחור, ישבו ביחד בשתי כיסאות, זה 2-3-2, ככה המטוס, ככה בנו. ההוא היה איזה בחור שהוא היה סוכן נסיעות לאומן. הוא מטיס אנשים, מחזיר אנשים. ומי שישב לידו זה היה איזה אברך. בחור, צעיר, מתוק, בן פורת יוסף, רוצה להגיע לרבי נחמן, שמע ש... התעורר הסוכן נסיעות, פותח את הארנק, בא להוציא שם איזה משהו, רואה שנעלם לו כסף. הסתכל ימינה, חלון. הסתכל קדימה, קיר של המטוס. הסתכל שמאלה, האברך נח. נעשה לו ככה ברגל. אמר לו, מה קרה? אמר לו, תראה, לפני שאני אעשה מהומה פה, חבל, אני אבייש אותך. אמר לו, על מה תבייש אותי? הוא אומר, היה לי פה במזומן $2,000, איפה הם? עשה $2,000, הוא אומר לו. לא, שמע, אני אתן לך הזדמנות שנייה, תגיד לי שכנראה אתה אברך, כנראה היית קצת במצב כלכלי קשה, כנראה קצת חסר לך, כנראה ראית ארנק מול עיניך, והרשית לעצמך, חשבת שרק כשאני ארד אני... הזדמנות אחרונה. איפה הכסף? אמר לו, אני... קדוש ברוך הוא יעיד עליי, אני לא נגעתי לך בארנק. אמר לו, חבל, אני יכול להגיע איתך לידיים, אתה יודע, אני לא... אמר לו, צדיק, אני לא יודע על מה אתה מדבר. אמר לו, שום צדיק ושום נעליים, איפה הכסף? אמר לו, אני מבקש לך, אל תרים את הכל. טוב, נמאסת, יא גנב! וכל המטוס הגיעו למצב שלקחו את הבחור הזה, האברך, אמרו לו, תקשיב, בוא נדבור. מה הבאת איתך? מה יש איתך פה? מזוודה, זה, לקחו, רוקנו לו בגד. עשו לו בדיקה על הגוף, נכנסו לו שירותים, הורידו לו את ה... אמרו לו, בדקו אותו, אין כסף. יצא, מה זה מבויש. אומר לי, הרב, אני חייב לספר לך, ספר לי. אמרתי לו, ומה קרה? הוא אומר, באתי לחזור למושב שלי, איזה מישהו עשה לי ככה עם היד. עצור. אמר לי, שב רגע לידי. אומר, התיישבתי. אומר לי, תקשיב טוב. יש לי פה בכיס $3,100. אמרתי לו, אוקיי. הוא אומר, בי נשבעתי, שאני מוכן לתת לך את הכסף, רק תגיד בפה את הנוסח הבא, הריני מוכר את הביזיונות שהתבזיתי ברגע זה, תמורת המעות שקיבלתי. בחור לי את הביזיונות. אומר לי הרב, ישב בן אדם, זקן לבן, מבוגר, בן 50 ומה 60. אומר, לא ילד. אומר לי, הנה, קח $3,100, קח, מה שאתה רוצה, תחזיר, לא יודע מה. אני לא מאמין שאתה גנבת. אומר, אני לא גנבתי, אומר, אני יודע שלא גנבת, אבל תקשיב, אני ראיתי איך אתה נראה, אתה גם ככה, אתה בעיר, אתה בכלל נהיית לבן, תקשיב, קח 300, ותגיד לי במילים האלה, הרי אני מוכר את הביזיונות שהתבזיתי, תמורת המעות האלה. אמר לו, למה? אומר לו, דע לך, אין מתנה בשמיים. ואם אתה נוסע לברסלב, לאומן, תדע, רבי נחמן אומר, אין מתנה בשמיים. שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לאדם גדולה יותר מביזיונות בפני רבים. אתה קונה אותו חדש, אתה מרגיש מתנה מהשם, נכון? אתה עכשיו לא יודע מה אתה עושה, אתה מרגיש איזה מתנה קיבלת, אה? שעון חדש, איזה מתנה, אתה מבסוט. אומר, אתה יודע איזה מתנה הכי גדולה מהשם? שמבזים אותך ואתה מתבייש בפני אנשים. זה המתנה הכי גדולה בשמיים. זה רק צדיקים גמורים שיושבים ליד השם, יושבים שם בזכות המתנה הזו. אין צדיק, אין אבא, אין רב. הקדוש ברוך הוא, מלך עלוב, שמעליבים אותו כל יום ויום, מביישים אותו כל יום ויום, מבזים אותו כל יום ויום. וזו המתנה הכי גדולה, זה הביזיונות. תקשיב, אני קונה, אתה מוכר לי?
אמר לו, עד כדי כך? אמר לו, עד כדי כך. אמר לו, אם כך, אני לא רוצה את הכסף, אני לא מוכר לך את הביזיונות. אמר לו, מה חסר לך? למה באת לאומן? אומר, באתי לפה לבקש מהקדוש ברוך הוא זיווג. אני בן 24, אני רוצה זיווג. אני שומר על הקודש, והיצר רק כבר קפץ עליי. ואני רוצה אישה טובה, אני רוצה זיווג. אמר לו, אז תלך עכשיו למושב שלך, עוד לפני שהגעת לאומן. תגיד לה, קדוש ברוך הוא אבא, בזכות הביזוי הזה, הביזיונות האלה, אני רוצה זיווג הגון, שיהיה לי שמחה באישה שלי. אמרתי לו, נומד צדיק שלי. הוא אומר הרב, נחתי בקייב, הגעתי לקבר רבי נחמן, לא ידעתי איפה אני נכנס, בכלל נכנסתי לעזרת נשים, בעזרת נשים פתחה מי, כאילו מי שראתה אותי אמרה לי, זה עזרת נשים. אז אמרתי לה, סליחה, לא ידעתי. הוא אומר, זאת שאמרה לי, סליחה, זאת שפתחה את הזה וזאת שזה וזה, אם הרב יכול לקדש אותי בעוד חודשיים, אני מתחתן אחרי ספירת העומר. אני, איך שיוצא ספירת העומר, ב-23 למאי, למניינם, זה יוצא יום שני, אם אני לא טועה ביומן, תבדקו, כי בדקתי לו, יש לי איזה שיעור, אני לא יכול להגיע. אני דיבר אותו בטלפון, הוא אומר, זה החתונה שלי. אנשים לא יודעים מה המתנה של הביזיונות. אנשים לא יודעים מה המתנה שיש בעולם הזה. לא מלמדים, רבי יצחק, מה המתנה של הביזיון. אבל הוא אומר, הרב, זה לא נגמר ככה. כשנחתנו בקייב, עצרו השוטרים האוקראינים את הסוכן נסיעות. אמרתי לו, הוא אומר, ברגע לפני שעצרו אותו במטוס, כנראה הוא פחד שיתפסו אותו עם הכסף, אז הוא נזכר. הצדיק שלוקח אנשים ב-$800 יותר, הוא נזכר שהוא הכביא את הכסף בצד של המזוודה בתוך הגרביים. אמר לי, יואו, אני רגע לפני שמתי את זה בתיק, יואו, סליחה. אומר, ומחלתי לו, כי ההוא הצדיק דיבר איתי לפני. אומר, ואיך שנחלנו בקייב, השוטרים עצרו את הסוכן נסיעות. שאלו אותו, סקולקה דיינגי אותי בה, כמה כסף יש לך? אז הוא אומר לו, 400, 500, 600 דולר. בטוח, בטוח. הוא אומר, עשו לו בדיקה ומצאו אצלו את הכסף שהוא הכביא, ועוד איזה סכום, ואמרו לו, למה שיקרת? הוא אומר, שכחתי. הוא אומר, החרימו לו את כל הכסף. הקדוש ברוך הוא, רבי יצחק, לא שוכח אף אחד. הקדוש ברוך הוא עושה חשבון עם כל אחד ואחד. הקדוש ברוך הוא יודע, אתם, אנחנו קטנים במוח. אנחנו לא מבינים, המוח שלנו קטן.